בסייעתא דשמיא סימן רפ"ב סעיף ד' דיברנו שבשבת שבעה עולים לתורה. המשתברו מביא מה שנהגו למכור שישי בפני עצמו יש קצת סמך מהזויר שלח לכו העניין של חשיבות של עליית שישי. אחרו מוכרים בפני עצמו כי אחרו חוביב שמסיים בו. ומכל מקום חז ושלום להתקוטט בעבור זה שכל אותיות התורה הם כולם גדוישים וטוירי כמו שכתוב בפסוק. עכשיו נעבור לזה שיש עליית מפטיר, וכמו שנראה להלום בעזרת השם, סימן רפ"ד, היה זמן שמחמת הגזירה לא יכלו לקרוא בתורה, אז במקום זה קראו בתור בנובי שבע עליות בנובי. גם אחר כך שחזרו לקרות בתורה נשארה התקונה, רק תקנו שזה שעולה וקורא בנובי יקרא קודם כל כמה פסוקים בתירה, להראות שהתירה חשובה יותר מהנובי. עכשיו יש מחלוקס בגימורי, האם מפטיר עולה למניין שבעת הקרואים, או שחוץ משבעת הקרואים קוראים למפטיר כמה פסוקים בתורה, ונובי, כבר קורא בתורה רק מבנה כובד התירא, אז לא אפשר לכלול אותו. אבל אנחנו פוסקים מעיקר הדין שמפטיר עולה למניין שבעו. אז בעצם היה אפשר לגמור את הפרשה עם המפטיר שהוא השביעי, ואחר כך לומר קדיש ולומר את אף תירא. אבל כדי לצאת גם דעת הסובר בגימורי, שאין מאפטר אוהד אלא שיבו, לכן אנחנו נוהגים לקרוא שיבה קוראים לפני שמתחיל המאפטר. וכדי להודיע לכולם שהמאפטר הוא לא ממניין האוילים, תקנו גם כן להפסיק בקדיש בין קריאתו לקריאת שאר האוילים. וממילא <אם> מוכרח לגמור הסדר מתחילו. ככה יכלו לקרוא להשאיר כמה פסוקים בסוף למאפטר. אבל יאמרו קדיש לפני שגמרו את הפרשה. אה? לכן גומרים את הפרשה ואומרים קדיש וחוזרים לקרוא מהמפטיר כמה פסוקים לפחות שלושה פסוקים שכבר קרו לעלייה האחרונה. אומר המחאו נויגים לי קרויס שיו וקרוים ולי גמורימו עם הפרשה ואומר קדיש וחויזר וקוירים המפטיר מה שקור רוע שלי. הוא הדין אומר המשתברורו לאו דווקא שבעה אפשר להוסיף כמו שלמדנו בשבת לכולם מותר להוסיף. הכעיקר שהוא בא להשמיע לנו שנהגו שלא להשלים את הפרשה במאפטיר ואחר כך לומר קדיש, אלא יאמר קדיש לפני קרית המאפטיר כדי להדגיש שהוא לא ממינין הקרואים, וממילא מוכרח לגמור את כל הסדר, את כל הפרשה קודם, כי אי אפשר לומר קדיש באמצע פרשת השבוע. ולמי הזכות לומר קדיש? זה הובא כאן מאז חמד, שאם יש אבל, דהיינו מישהו בשנה בבית הכנסת, זכות זו שייכת לו והוא יאמר את הקדיש וכך הורה סטייפלו. מאידר ברשות מרמי מבריס כותב שזה שייך לבעל קוירה וכך הורה הגרשה אז אוירבוך רק הוא הוסיף שאם האובל עלה לאחרון הוא יכול לומר את הקדיש. הגו אומר הרמו וכי נוהגים ביום טב שאין מפטיר ממינין הקויים. גם ביום טב שיש חמישה עולים היה אפשר לקרוא לארבעה בפרשה שקוראים ביום טב והחמישי הוא ידלה מפטיר. בכל זאת נוהגים שאין המפטיר מן המינין אלא הוא קורא בפני עצמו בפרשה של חוי ועשה הקדיש אומרים לפני זה אחרי שעלו חמש העולים. ובכל זאת יוצאים בזה אפילו למנדומה עולה מן המניין, כי רוב הפוסקים סוברים שמותר להוסיף עליות, כמו שדיברנו, אז סומכים על זה, שאפילו למנדומה שזה עיקר ללוחש עולה מן המניין, אז הוספנו עלייה שישית. העוול בחול, בתאי סיבור שקוראים בחול, שאוסו לא הסיף על מניין הקוראים, השלישי הוא מפטיר. וביום בי ספור עם הגימל, המאפטר קורה באחרינו, למשל מתי שלושה ספרים, ראש חודש טבת שחל בשבת, שצריך לקרוא את פרשת השבוע, ופרשת ראש חודש ועניין של חנוכה, או בשמחה סטוירה, שצריך לקרוא את פרשת הזויסה ברוכו, ובריישיס ופרשת סמוסופין, המאפטר בלבד קורא באחרינו, בין כשמשלימים המניין של הקרואים או שמוסיפים על המניין, דיינו שקוראים רק את הקרואים שצריך או שמוסיפים, כולם עולים בשני הספרים הראשונים. ומתי אומרים קדיש, אז כמו שמבואר לאלון, אחרי שסיימו את הקריאה בספר התורה השני, כיוון שאז נשלם עניין הקרואים. וגם אם עלו בספר התורה הראשון שבעה אנשים כבר הושלם עניין הקרואים, מובא כאן בפוסקים שאומרים את הקדיש אחרי הקריאה בספר התורה השני, כי עיקר תקנת הקדיש היא לאמרו, לא אחרי שהסתיימה הקריאה המחויבת באותו יום עם שבעת הקרואים. וכיוון שתיקנו לקרוא בספר התורה הראשון שישה בשני או לנוסף, גם הקריאה בספר התורה השני נחשבת בפרשת היום. ולכן כותב ההיגרוס מוישה, שאף אם תאוב אמור חצי קדיש אחרי הקריאה בספר התורה הראשון, יש לומר שוב חצי קדיש אחרי הקריאה בספר התורה השני, כך מובא עמוד פוסקים. אז אמרנו ליל שקוטן מצטרף למניין שבעה, ודיברנו שנוהגים למי שרק במפטר. וכעת נראה כמה רמות שיש מחלויקס. יש שסוברים שדווקא בשבת, שהמאפטר קורא פסוקים שכבר קרה, השביעי כמו שדיברנו, אז נוכל לקרות לקוטן. מה שאם כן בהזדמנויות שהמאפטר קורא פסוקים חדשים, אז לא קוראים לקוטן. אבל הרמו מעיד שמקילים גם בזה. אומר הרמות, לקוטן יוכל איזה פרשת סמוסופין, אוי בדלת פרשיוס שמוסיפים בעודר, וכן לא יגין אף על פי שיש חולקים. ואפילו שפרשה זוכר ירחובו מן הטוירו שישמענה כל אדם מישראל, והקוטון שהוא פטור מדויראייסה לא יכול להוציאה מדי חובתם. עכשיו שהשליח ציבור הבלקויר הוא קורא משמע לציבור, אז אין בעיה שהאוהל הוא קוטן ויש מחמירים בדבר שלא לקרות לקטן לפרשה זוכר, וכן לפרשה ספורו שיש להם שגם היא מדויראייסה, וכך הסכימו ליראה בדרך החיים. וגם נער בשבת שלפני בר מצווה אמרה אסטייפלר, שלא יעלה למאפטר פרשה זוכר. אלא יעלה בשבת שלפני זה. כמו כן מובא כאן מלהיל שסומה או ים ראורץ שלא יכול לקרוא עם בעלה קוירה מילה במילה, נכון שלא לקרוא אותם לפרשת זוכר או פרשת ספרו. כמו כן מוביל משתברו שביום ראשון של שבועות שקוירנה מרכובו למאפטיר, מקצת מקומות נהגים שגודל וחוכם קורא ההפטרה הזו, וכן בשביעי של פסח שקוירנה שירה השיר שירה אזדוד, ובשבת שובה, גם כנוהגים שלא לקרוא לכתחילה לקרוא למאפטיר. בפרשס האזינו שמפטירים בה בשיר אז דוד, כותב הגרח קניאסקי שקוטני יכול לעלות שרק בשביעי של פסח החמירו לפי שהוא זמן שירה ראש השנה עם הכיפורים, אטילו דוד כותב שקוטני יכול לעלות בהם במפטיר, אבל השאר אפרים כותב שמאחר וימי דינם אין לעלות בהם קוטן. בתניסיבו שהמפטר עולה למניין הקוראים, אין לעלות קוט למפטר. מביא המשתברורו, מתשוב הספר רחשושן, שר בקיבייגה מביאו, שהקוטן לא יקרא בכל דלת פרשיס. אמנם גם בשאר מאפטיר גם כן דווקא בקוטני שהגיע לחינוך שיודע לחתוך האותיות בטוב ולא כאותם שמניחים קטנים הרבה לומר לא אף תרא. מוסיף הרמור כמו שדיברנו והאומרים קדיש קודם שואל המאפטיר אז עכשיו הוא לא חידש כלום זה וגם מחר בכתב רק רוצה לסיים. והנחיל גובה בזה בנוי סיפו, על מיני נקורים אוי לוי ובין מועצים ספרי תראי אוי או גימל בכל פעם אומרים הקדיש דווקא לפני המאפטיר. אומר המשתבר הזה הכל בשבת אבל בכל שהמאפטר ממניין הקרואים, אומרים את הקדיש אחרי המאפטר, דהיינו אחרי שמכניסים אסיפתר אל ההיכל, ולא קודם, כי לא אומרים קדיש עד שנשלם מניין הקרואים. את בתיינסיבו, אז אומרים קדיש, כשמכניסים את אסיפתר אל ההיכל. ולמה לא אומרים מיד אחרי קריאסתוירה? המובא מלהלון, שראוי להסמיך את הקדיש לתפילת שמונה עשרה. כדי שהציבור ידע מתי מתחילים שמונה עשרה בסיום הקדיש, ואם יאמרו קדיש מיד אחרי קרית התורה, לא יוכלו לאומורו פעם נוספת לפני תפילת 18, עשרה, כיוון שאין על מה לאומורו, יא הללו הפסוקים, זה לא כזה חיוב. אבל בתפילת מוסף של שעבס אומרים קדיש אחרי יקרה סתירא, ופעם נוספת לפני 18 של מוסף, כיוון שאמרנו אשרי, אפשר לומר שוב קדיש על אשרי. אם הלכו הקהל בתאי נסיבו לשמוע את קרית התורה במקום אחר, ואחר כך חזרו לבית הכנסת כ המובא כמשרת ציון לאלון שאמור חצי קדיש מיד אחרי ים המפטר. אומר המשתברו בחולמו את פסח וכן מחולמו את סוכש יש ארבע עליות אומרים קדיש אחרי שקרא הרביעי שאז כבר נשלם מנענק קוראים. בפסח הרי קוראים בספר תורה אחת שלוש עליות בספר תורה שני עלייה רביעית אז אם תאו ואמור חצי קדיש אחרי שקראו בספר תורה הראשון כותב בגרוס מוישה שיחזרו ויאמרו קדיש אחרי קריאת הרביעי בספר תורה השני גם אם לא קראו בתורה אלא אחרי התפילה מובא כאן מהפוסקים לומר חצי קדיש אחרי הקריא. לכן הנוהגים לקרוא בתורה בלעי סימחלסטריה אחרי התפילה, יאמרו קדיש אחרי הקריא. אבל לאיזה קדיש? בסיד, בסידור בי סיאקף כותב שאומרים חצי קדיש. קרקע דעה כצור חושך הנורך. אבל דה, סגרן קרליץ, שיש לומר קדיש שולם בלא יתזכבל, כי לא אומרים חצי קדיש אלא באמצע התפילה. בסיום התפילה יש לומר קדיש שולם עד כאן הדף היומי.